רציתי לעשות הופעות עם הפרויקט, וידעתי איך אני רוצה שהם ייראו. לקחת אנשים מאיזושהי נקודה, הם נכנסים, ולקחת אותם החוצה. השלב הראשון הוא להרים את ההופעה ולהיות ראויים לה, וראויים לקהל. הופעה שלנו תהיה תמיד מעולה, ואם כולנו נבוא חולים, ההופעה תהיה טובה מאוד. אין דבר כזה. ריבה אבוי. אתה מרגיש את זה בעוצמה של מחיאות כפיים, במבטים שלהם, בעוצמה של השירה. מרגישים את ההדף הזה. אז חשבתי על זה שהופעה תמיד נגמרת אחרי שעתיים, אבל הופעה מעולה מהדהדת להרבה זמן אחר כך. אלה ההופעות שמדברות אליי מאוד. הופעות שיש בהן איזשהו משהו שמהדהד אחרי הרבה זמן.